תביא לי את החומש משם, יש לך חמישה חומשי תורה. יוד סיוון, תשע"ה, אתם יודעים, עדיין היו מקריבים את הקורבנות של החג, היום, עד בכלל, י"ב סיוון, כן? אז אני עדיין בעניין חג השבועות, ויש פה דבר שהסברתי בבית כנסת, שמשה רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא בעניין הברית שהקדוש ברוך הוא רוצה לכרות עם בני ישראל. אז משה רבנו עולה, הקדוש ברוך הוא מסביר לו את תנאי הברית, הוא יורד, מסביר את תנאי הברית לזקני העם, עולה למעלה, ואומר משה רבנו, כן, בסדר, מקובל, מוכנים, מוכנים. אז מה קורה? כתוב, וירד משה אל העם, ויאמר אליהם. אז משה רבנו יורד מההר, כלומר הוא למעלה, נכון? עכשיו, אם הוא למעלה, עכשיו כשהוא אמור לדבר את התורה, איפה משה רבנו צריך להיות? למעלה. לא, הוא למעלה. אבל הוא צריך, אבל איך הוא מקבל את התורה? הוא מקבל את התורה בהר סיני. בהר סיני, ויורד איתה למטה. כן, אבל הוא עדיין, אבל מה קרה במקום זה? כתוב שמשה רבנו יורד, וכתוב, אחרי שיורד פתאום, וידבר אלוהים וכתבים האלה לאמור. כלומר, כשמשה רבנו יורד מן ההר, אז הקדוש ברוך הוא מתחיל לדבר את עשרת הדיברות. אתם מבינים את השאלה שאני... זה... למה הוא יורד? שישאל למעלה. למה הוא יורד? הוא בן השאלה? הרי הוא בהר סיני, איך הוא מקבל את אותו? למעלה, לא למטה. אז זה פשוט מה שחשוב לנו לדעת, ואחד מיסודי האמונה של עם ישראל, הנושא של מעמד הר סיני. אחד מהענפים של אותו יסוד הוא שתורה סיבה לנו משה מורשה קהילת יעקב. מתוך התרי"ג מצוות שקיבלנו בתורה, משה רק סיבה לנו תורה מצוות. תורה מצוות זה 611 מצוות. ומדוע? שכתוב בגמרא במסכת מקור, אנוכי אדוני אלוהיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מפי הגבורה שמענו. משה רבנו יורד. כלומר, לגבי אותם דיברות, משה כמו שאר העם. זה לא שמשה הוא היה האמצעי ודרכו קיבלנו את הדיברות האלו, לא, הוא לא היה אמצעי, אלא אנחנו שמענו את הדיברות האלו ישר מפי הגבורה. אחר כך ביקשנו ממשה רבנו שדבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. אמרנו, תעלה ותקבל את שאר התורה, ושאנחנו לא יכולים לשמוע את הדברים האלה, אנחנו נמות. אז אמר משה רבנו, בסדר, אז שאר המצוות אני מקבל בשבילכם. אז זאת אומרת שמשה רבנו הוא היה שליח, שאנחנו מנינו את משה רבנו שיהיה השליח שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מנה את משה רבנו שיהיה שליח שלו כלפי בני ישראל, כן? כלומר, היה פה הדדיות מוחלטת. לא אנחנו כפינו על משה, לא משה כפה על העם, לא הקדוש ברוך הוא כפה על משה, ובוודאי שהקדוש ברוך הוא לא כפה על העם. הכל היה פה בהדדיות מוחלטת. אנחנו רצינו לקבל את התורה. בהתחלה שמענו את התורה מפי הגבורה, היה קשה עלינו, ביקשנו שישמעו את זה דרך משה רבנו, שיהיה שליח שלנו, אז גם זה יתקבל, וזה הנושא של שבועות ומתן תורה. שקראנו ברית עם הקדוש ברוך הוא, אותו ברית, זה מבוסס, שעם ישראל שומר תורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, ופרוס עלינו זכות שלומך, אמן כן יהי רצון. זה הגברות.